צהריים טובים לעורך דין אוריאל לין, מנהל איגוד לשכות המסחר. שלום לך. דני, בוקר טוב, אבל אני לא מנהל אתה יושב ראש. זכיתי בהגדרה של תפקיד נשיא, של נשיא. אופה, נשיא זה כבר, וואו. אתה יודע, הרבה זמן עומלים כדי להשיג את התואר. זה תואר שהוא כמו, אתה יודע, שנותנים תואר כבוד לנשיא, זה כאילו אין לזה, יש לזה אופרציה, זאת אומרת... לא, יש נשיאים שהם אכן תואר כבוד, אבל יש נשיאים שהם נשיאים פעילים מאוד. כך לדוגמה למשל את טראמפ בארצות הברית. היה נשיא פעיל. גם ביידן נשיא פעיל. מאוד מאוד פעיל. כולם, כל הנשיאים פעילים, אבל אתה מבחינתי הנשיא. הנשיא של הנשיאים, אתה זה. לי כמובן אין יומרות כאלה. אז אני מעניק לך את היומרה. אתה מבחינתי כל יום ראשון פה, מבחינתי הנשיא הכי חשוב. ואנחנו היום רוצים לדבר על הדבר הפרוט הזה שאנחנו עושים אותו כבר בשגרה, שנים על גבי שנים, ארנונה. אנחנו משלמים ארנונה, אנחנו משלמים חשמל, מים, יש לנו עוד כמה תשלומים שאנחנו כבר יודעים אוטומטית שאנחנו עושים את זה. ואנחנו הולכים לדבר איתך עכשיו על כך שהדבר הטריוויאלי הזה שאנחנו עושים כבר אוטומטית הולך ומכאיב לנו מאוד בכיס כבר כמה שנים, ובשנה הבאה, על פי מה שהבנתי לפי כל מיני הסכמים, הוא ממש ממש הולך לקרוע אותנו. כן, תראה דני, לפני שנים לא מעטות, 1991, החליטו במסגרת חוק ההסדרים במשק המדינה לבלום את ההתפרעות של הרשויות המקומיות בתחום ארנונה, שזה גם משקי הבית וגם המגזר העסקי. וגם העסקים, גם חנויות בכל גודל, כן. גם המגזר העסקי, גם החנויות ששוכנות לאורך רחובות בתוך הרשויות המקומיות, סוחרים למיניהם וכדומה, בקיצור אלה שמניבים בעמיתו של דבר לרשויות המקומיות את עיקר הכנסתם. אז החלט על נוסחה, הווה אומר שדרוג העלאה אוטומטית של מס הארנונה. זה היה בחוק ההסדרים, והנוסחה האוטומטית הזו אומרת, אנחנו נעלה באופן קבוע, אוטומטית, את מס הארנונה, ושוב אני אומר, מוטל שווה, גם על משקי בית, גם על המגזר העסקי, העלאות האלה, חצי זה יהיה מדד יוקר המחיה, וחצי זה יהיה מדד השכר במגזר הציבורי. Okay. זאת אומרת, שכאשר עולה השכר במגזר הציבורי, כל עם ישראל, כל משקי הבית, וכל המגזר העסקי משלמים מס ארנונה גבוה יותר. יצרו קשר גורדי בין העלאות השכר במגזר הציבורי לבין מס הארנונה. זה בעצם כרגע המצב. אבל, כן. כמובן ולא הסתפקו בנוסחה אוטומטית, אמרו אנחנו גם נאפשר העלאות חריגות. זאת אומרת, מעבר לעלייה האוטומטית, יהיו שנים שנחליט על עוד עליונת קטנטונת. לא, זה לא יהיה שנים, זה יהיה באופן סלקטיבי, על פי הבקשות של כל... כן, אני אומר, מדי כמה זמן? לא, מדי שנה. גם זה? רגע, כשאתה אומר שמדי שנה אוטומטית, אתה אומר שיש עוד עלייה מעבר לאוטומטי הזה? כן, אישור להעלאות חריגות מדי שנה שמגישות הרשויות המקומיות, כאשר... בשנת 2012 הגענו למצב שמשרד הפנים הוצף בבקשות חריגות. הוא קיבל 140 בקשות חריגות, הוא אמר, אני לא יכול להתמודד עם זה. אז מה הוא עשה? הוא אמר, אני אפשר העלאה חריגה באור ירוק. מה זאת אומרת? כן. מי שביקש העלאה חריגה שאינה עולה על 5%, כן. ניתן לו אישור אוטומטי. בקיצור, העלאת מיסים באור ירוק. אני מוכרח לומר בצער רב שכשאנחנו התמודדנו בזה, וגם כמובן לשכת המעסיקים התמודדנו בנושא הזה, בג"ץ לא מנע מהלך זה. עכשיו, כשאנחנו מדברים, עורך דין אוריאל לין, כשאנחנו מדברים על המגזר העסקי, גם אני, שיש לי סתם דירה, גם אני משלם ארנונה, ואני משלם בטח הרבה פחות. אז בעצם, מי שסובל יותר...
זה בעלי חנויות, נכון? Yeah. לפי הגודל שלהם וכאלה, נכון? כן, בוודאי. הם נפגעים הכי קשה, משום שמס הארנונה זה רכיב מאוד מאוד מרכזי בעלויות של העסק הקטן. העסק הקטן שאתה רואה אותו ברחובות הערים, חנויות למיניהם, בתחומי הרשויות המקומיות, הם שסובלות את המכה הקשה ביותר, אבל גם משקי הבית החלשים. Okay. משום שהעלה אוטומטית לזה הוא מכה גם את משקי הבית החלשים, גם את העסקים החלשים, גם את העסקים הקטנים. ומה עכשיו הבעיה? כשאנחנו לוקחים ואנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו אומרים, היי, היום הממשלה נמצאת במאבק לבלימת יוקר המחיה בישראל. והנה אנחנו רואים של פי הנוסחה הזו, ההצמדה האוטומטית הזו, בשנה הבאה יעלה מס הארנונה ב-2.68%. זה במסגרת החריג? זה במסגרת העלה אוטומטית. עוד לא החריג. עוד לא החריג. עכשיו, בזמן שאנחנו נאבקים ביוקר המחיה, העלה במס הארנונה תהיה הגבוהה ביותר שהייתה משנת 2014. יענו, 10 שנים. כן, וכדאי לדעת שמשנת 2016 עד היום, העלאה של מס הארנונה הייתה ב-15% בסכום כולל של 4.2 מיליארד שקל. עכשיו רגע, זאת אומרת, כן, בבקשה. אני אומר ככה, הרי זה קשור לעיריות, לרשויות המקומיות. נכון. וכשיש רשות מקומית מאוד מאוד חזקה, על פי ההיגיון הבסיסי שלי, אני אומר ככה, הם בטח יעדיפו לתת תחומי למסחר, כי הם ירוויחו יותר ארנונה, וזה יבוא על חשבון מגורים, כי אני משלם פחות. דני, הם יכולים לעשות שינוי בסיווג. הרי כל המס הארנונה הוא מוטל במגזר העסקי, על פי סיווג מסוים של סוגי העסקים. זאת אומרת, אתה לא מטיל ארנונה דומה על בנקים, וארנונה דומה על מגזר עסקי אחר. יש להם מפתח, יכולים לעשות שינוי בסיווג, אבל הסיווג הזה אסור שהוא בעצם יהיה חריג, הוא יחרוג מהעלאה המותרת. ברגע שמדובר במשהו שהוא חריג, הם צריכים לקבל אישור משר או שרת הפנים, שהיא זה שנותן את האישור החריג, ולאחר מכן בא אישור של האוצר, אבל האוצר יאשר מה שמשרד הפנים עושה, חוץ משנה אחת בלבד במדינת ישראל, שבא משרד האוצר בשנה הקודמת, איווט ליברמן, תרב לצרף את חפתו להעלאות החריגות. זה היה חריג מאז שה... מה הסיבה? הוא סירב לחתום, כי הוא ראה בזה, אני לא שאלתי אותו, אבל הוא ראה בזה מעשה פסול, העלאה חריגה בנוסף להעלאה האוטומטית. זאת אומרת, הוא... אוקיי. אז הוא, לפי מה שאתה אומר, היחיד שראה פה את הכשל. היחיד שסירב להוסיף את חתימתו להעלאות חריגות אי פעם בהיסטוריה של ישראל, היה שר האוצר איווט ליברמן. יכול להיות שהתלות פוליטית שלו ברשויות המקומיות היא פחותה. גם זה יכול להיות. אבל הבעיה המרכזית שלנו היום, שבעוד אנחנו נאבקים ביוקר המחיה, באים ורוצים להקות את כל המגזר העסקי וגם את משקי הבית בהעלאה במס הארנונה הגבוהה ביותר משנת 2014, ואני פונה לשר האוצר ואומר לו, היי, רגע, זהו, ב-11 ביוני כתבת לשר האוצר בצלאל סמוטריץ', כתבת לו, אני מציע לטפל כבר עכשיו בדחיפות בנושא העלאת מס הארנונה בתוקף לשנת 2024, השנה הבאה, ואתה מציע לו להקפיא הכל. אני מציע לו להקפיא את העלה האוטומטית, משום שלכל רשות מקומית יש מרחב גדול להתייעלות. מרחב גדול להתייעלות, יש להם שטח גדול לשפר את הגבייה מהעסקים ומשקי הבית, מה שלא תמיד הם עושים כפי שצריך. יש רשויות מקומיות שלא ממצות את הגבייה, ולאחר מכן הם אומרות, אנחנו בבעיה תקציבית. צריך לתת להם את האפשרות לפעול טוב יותר, ובכך למנוע העלאה שהיא תפגע קשה מאוד במאבק ביוקר המחיה. אבל ההיגיון אומר שנניח עירייה כמו תל אביב, חיפה, ירושלים, באר שבע, הן עיריות הרבה יותר חזקות ועצמאיות מערים קטנות בהרבה, מועצות מקומיות, שלא לדבר,
יכול להיות שהערים הגדולות החזקות האלה בכל מקרה יכולות להשפיע ככה שהן לא ייפגעו? תראה, קודם כל אני חייב לומר, לאחר שהכלנו את המאבק הנחרץ הזה בשנות 2012, ואני לא אומר בגלל זאת, אבל התחלנו במאבק תקשורתי חריף, הרבה רשויות מקומיות החליטו לא למצות את העלאה האוטומטית. זאת אומרת, היו רשויות לא רוב מכריע, אבל בערך כ-20 עד 25 רשויות שאמרו לא, אנחנו מוכנים לא להעלות את מס הארנונה בהתאם לנוסחה אוטומטית. מה המשותף ביניהם, בין העיריות האלה? אחריות ניהולית. לא קשור לכמות הרזרבות שיש להם ב... לא, אחריות ניהולית שהם פשוט מאוד מחליטים, אנחנו יכולים להסתדר בלי העלה הזו, בלי לחכות עסקים, בלי לפגוע במשקי בית. אחריות ניהולית אמיתית מול ציבור הבוחרים, מול אלה שנמצאים בתחומי השיפוט שלהם. ואתה אומר לשר האוצר סמוטריץ', אתה אומר לשר האוצר סמוטריץ', תקשיב, אתה ואני יודעים, ואני מניח שגם הוא יודע את זה, שהעיריות יש להם מרחב תמרון, שמאפשר לך כרגע, מבחינתי, להקפיא את עליית הארנונה לשנת 2024. אמת. להקפיא לחלוטין, ולהמשיך את המסורת שאותה בנה איווט ליברמן לגבי העלאות החריגות. טוב, פה אנחנו מדברים על פוליטיקה. אבל כשמדובר כרגע בהתאון האוטומטי, פרי הנוסחה האוטומטית, פה כבר צריך שינוי חקיקה. משום כך, אז שוב לחכות לרגע האחרון. איזה כאב ראש, עם כל מה שעובר לנו, אתה רוצה שגם זה עכשיו יכניסו לחקיקה? אבל זה קל מאוד להעביר דבר כזה, זה לא מסובך מדי. אתה חושב שבתקופה שאנחנו נמצאים בה היום, ואנחנו לא צריכים לפרט, דבר כזה, כמו ארנונה, עליית ארנונה, הקפאת ארנונה לשנת 2024, זה דבר שיכול להיות שהוא נסחף בים הפוליטיקה והמאבקים והריבים והכללות והשנאה, זה בכלל יכול, מישהו יתייחס לזה? דני, זה נפרד מכל מה שתיארת עכשיו. יש לנו היום ועדת שרים לענייני יוקר המחיה, בראשותה של ועדה זו עומד ראש הממשלה בעצמו. שיהיה בריא. הוא רוצה לבלום את יוקר המחיה, משום כך הוא חייב לעשות ולהציע פה שינוי חקיקתי כדי למנוע את העלאה הדרסטית הזו במס הארנונה בתחילת השנה הבאה. מאז יוני, מאז שכתבת את המכתב לשר האוצר סמוטריץ', אתה מרגיש איזושהי התנהלות שהולכת לכיוון שאתה אותו אתה מציע? אני טרם קיבלתי ממנו תשובה בעניין זה, אבל בכוונתי להיפגש איתו ולדון איתו אישית בנושא הזה. ואנחנו מדברים על מכתב שכתבת בתחילת יוני, אנחנו מדברים כבר על 5 שבועות, זה זמן סביר שהוא לא חוזר אליך, כי יש לו המון עבודה? בעיניי לא, אבל זה לא חריג בנורמת התשובות שאתה מקבל היום בלשכות של שרים. אנחנו צריכים להבין שיש לנו בעיה כרונית, זה איך שרים מארגנים את הלשכות שלהם, איך הלשכות עובדות, איך הלשכות עובדות מול הציבור, מול אלה שמייצגים, גורמים, בעלי משקל בציבור, והכל קשור, אתה יודע במה? במבחן הסבירות. הסבירות זה, כן, הסבירות זה מה שעכשיו, כן, המילה הזאת, כן. משום שהנורמת העבודה היום של הרבה לשכות של שרים, אינה הנורמה שהיית מצפה מהמגזר הציבורי בישראל. אני לא יודע אם אני כבר מצפה למשהו. אני לא יודע אם אני מצפה למשהו מהם, אבל... זה כבר עניין אחר, אבל אנחנו, אסור לנו שלא לצפות, אסור לנו להסכים עם דבר כזה. אז יש לך בעיה עם תשובות שאתה מקבל לשכות של שרים. איך שר, איך מנכ״ל מארגנים את הלשכה שלהם? יש פה בעיה גדולה מאוד. ואתה עורך דין אוריאל לין, נשיא איגוד לשכות המסחר, אתה לא מתכוון לוותר ולהרים ידיים, אתה תמשיך במאבק שלך. חובתי. חובתך. ובוא נזכיר שברדיו תל אביב יש את הפודקאסט שנקרא בחירי המשק, שאותו מנחה מרב מילר הנהדרת, וזה פודקאסט של איגוד לשכות המסחר, שאתה כאמור עורך דין אוריאל לין, נשיא האיגוד הזה. שיהיה לך שבוע כמה שפחות חם, אל תעשה כלום בלי מזגן, כלום. תודה, דני, אני מקבל את המלצתך, ואני רוצה להגיד לך, אנחנו נעבור את המשבר של החום. יהיו משברים אחרים, אני לא בטוח שנעבור. אבל את החום אנחנו נעבור, אתה אומר, הבנתי אותך. עורך דין אוריאל לין, אנחנו נדבר ביום ראשון הבא. תודה רבה לך. ביי, להתראות.